על כל הדברים, מהקטנים, ועד הגדולים, הרב לא מבחין, על כל אדם ואדם, הרב יושב, ועונה לכל אחד, עושה בפנים יפות. איפה נראה עוד רב כזה, רבותיי? אני אומר את זה בשיא הרצינות. נאחל המון מזל טוב, שזה להיות נחת מכולם, של להגדיל תורה ולהתאים הבגרות, לאור המאה יאמן. אליון יאומים מזלו אני באבי ותנסי כפיים למורים ברבנו היא יפה נקמה תורתם אימא הנעימה מי יוכל להאמין כבזורם אלוקים חיים היא יפה נקמה תורתם אימא הנעימה מי יוכל להאמין כבזורם סוד אלוקים חיים מי תעלה סבגיל בהבי
חשוכות עם סתומות. ואולי יצא דוד
האופה יש לו שכונה ויומית הנידות במדבר הלינה ואולי אמצע דור זקו ברוך מתוק מדבש ומחמם את הלב. ברשות רבותיי האהובים, עיקרים מזהב ומפזרב, חמי היקר והצדיק שמשמח אותו, יודל היקר שמשמח אלוקים ואנשים, מי שרוצה אירוע שמח ייקח את יהודה, ישמח, ישמח באמת. אבל השיעור של היום הוא שיעור מאוד מיוחד, ולפני שנפתח את השיעור אני אחלוק איתכם. מוצאי שבת, בשעות הקטנות של הלילה, התיישב קצת לעצמי ושאלתי על מה אני אדבר יום שני. על מה אני אדבר יום שני? ואני שומע את אבא עליו השלום שדורש, מוסר שיעור, כאשר הייתה ועונה איתו. והוא פתח ככה את השיעור. אז כמו שהוא פתח, אני אפתח. ההתחלה זה מה ששמעתי, אחר כך מה כתוב בספרים. לכן אם תתרכזו היום, תרוויחו. לכן טוב שהיה ניגון, כי הניגון פותח את הלב, פותח את המוח. יש הרבה משקל לניגון. אבל ממוצא שבת אני בתוך אותו מהלך, כדי לא לפספס אותו. ואני אקווה להיות שליח נאמן וצינור טוב, להעביר את כולו חלקו מקצתו, ומה שתרוויחו קניתם עולם הזה ועולם הבא. אז ככה הוא אמר. אמר שהשבת יש פרשה מאוד מאוד עליונה, ויש ג' נושאים בפרשה הזאת, ג' נושאים מרכזיים, כמובן יש גם משנים, שלושה נושאים מרכזיים. הנושא הראשי, הראשון למעשה, קריעת ים סוף וביזת הים. הניסים שעשה הקדוש ברוך הוא לאבותינו. הניסים הנפלאות שעשה לאבותינו ולנו. ולמה אני אומר לנו? לכאורה אבותינו, כן, היו שם. ספרי קבלה מבואר שכל נשמות ישראל, כולם, בלי יוצא מן הכלל, כולם, כל נשמות ישראל ירדו לעולם הזה בגלות מצרים ובמתן תורה. אז כל הנשמות של עם ישראל היו בגלות מצרים והיו בגאולה של מצרים, והיו גם מיד אחר כך ב-50 יום אחרי במתן תורה. אז גם בתוך המהלך הזה היו כל הנשמות של עם ישראל. לכן ואותנו עושים משם, אותנו, אנחנו בעצמנו, לא רק אבותינו, גם אנחנו בעצמנו. מלבד שעל פי תורת החסידות יציאת מצרים היא מבשרת יציאה פרטית של כל אחד מהמיצרים. אין לך אדם שאין לו כמה ניסיונות ואיסורים והתמודדויות, ברוכים הבאים רב שמעון, שיש לו כל מיני התמודדויות חשובות בחיים, מהותיות מאוד, והיציאת מצרים זה עניין של יציאה מכל הקושי, מהייסורים שפוקדים את האדם, פעם בגוף, פעם בנפש, פעם בממון, פעם בפרנסה, פעם בזוגיות, פעם בשלום הבית, פעם בהבנה הדדית, פעם בהכלה, פעם בכל מיני מצבים בינו לבינה, או עם שכנים, או עם עצמו, כל מיני תסכולים שאדם חווה מכל מיני מאורעות, ולמעשה יציאת מצרים מבשרת יציאה מכל צעד של מיצר ומצוק. אחר כך יש את הנושא השני של ירידת המן לישראל, שלמעשה זה מבשר את עניין הפרנסה והאמונה הגדולה שלא על הלחם לבדו יחיה אדם, כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם. הפרנסה זה גם השפע שבפרנסה, כמה יהיה, וגם הברכה במה שיהיה. פעמים אדם יכול להרוויח הון עתק, אבל חס ושלום אין ברכה,
יומיים, שלוש, שבוע, שבועיים, תקופה קצרה, חלף, הלך לו, נעלם, אין כלום. אז איפה כל העונה אתה כשהוא הרוויח? אומרים בו על המסע מכה טובה, וגם עוד מכה אכזרה והלך. אבל לפעמים אדם זכה ששרתה ברכה במעשי ידיו, נשתבח שמו בתוכל, בתסבע, בתותר. בתוכל בעולם הזה, בתסבע לעולם הבא, בתותר, לימות המשיח. כלומר הברכה היא תלויה בשמיים. הסוד של הברכה בפרנסה יש בעניין של הלילה הזה. דרך אגב, מאמר מוסגר. זה גם העניין מפה ישתלשל, משיבו בהרבה ספרי קבלה וחסידות. את הסגולה הגדולה לומר פרשת המן. שניים מקרא ואחד תרגום עם תפילה מיוחדת וישמור את הבוקר של יום שלישי של פרשת בשלח, מה שנעשה בלי נדר, בבוקר בבית המדרש. דרך אגב, גם שאיתנו בשידור יכולים לפנות למערכת, אולי דרך, אני לא יודע, בטכנולוגיה, אבל דרך הכלים הנכונים, ובעזרת השם הוא כאן אפילו בעמדות בחוץ של הרשמים שלנו, הרב דניאל, ולהירשם להעביר שמות, ובעזרת השם נכוון עליהם בשמחה. מי שיכול להגיע לבית מדרש שלנו בארבע וחצי הבוקר, יבורך. מי שלא, ישים השמות, מכוון עליו בלי נדר. אדרבה ואדרבה, ככה הייתי עושה אצל אבא עליו השלום, הייתי עושה את זה בקדושה יתרה, כמה שיכלנו, לפי מה שהוא הנחה אותנו אז, בשעות מיוחדות, בזמנים מיוחדים, זמנים שאת רצון, אפשר לזכות את הרבים, למה לא? בנושא השלישי, והוא הנושא הכבד, שעליו חשבנו להיכנס, זה כל העניין של מלחמת עמלק. אשר קרחה בדרך, ויזנב בך כל הנחש שלים אחריך. משה רבנו לוקח את יהושע, ומצא ילחם בעמלק. מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, ומטה האלוהים בידי. והיה כאשר ירי משה ידו וגבר ישראל. כאשר יניח ידו וגבר עמלק. וידי משה כבדים ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה. ואהרון ואחור תמכו בידיו, מי זה אחד ומי זה ידע, מה זה אחד, בידיו אמונת בו השמש. מה למעשה עשה עמלק? אשר קרחה בדרך, קרחה, קראו, בן בנו של קראו. על דרך, כי לא, כי יהיה בחיי ששלו יהיה טהור מקיר הלילה. חס ושלום. העניין בהידיעה של עמלק זה היה לטמא את הברית קודש של עם ישראל. יש לנו לזכור שקדושת עם ישראל, קדושת האומה שלנו, זה המרכז ועמוד השדרה שעליה ייסוף כל הציר. עליה ורק עליה ייסוף כל הציר. ואסור לנו לפספס את הקדושה הזאת אף פעם, גם לא באונס. גם לא באונס אסור לפספס את הקדושה הזאת של האומה שלנו, עם ישראל הקדושים והטהורים. שהעמוד הזה של הקדושה חזק בבית, הכל חזק. שהעמוד הזה חלש, חס ושלום, הכל נחלש. אומר אור החיים הקדוש, כאשר התחתונין מתין מדרך הטוב, מתמסכן עמוד הקדושה. מתמסכן, לא צריך להסביר מה זה. די ויותר, כל המצב נהיה מסכן ואומלל. לכן לא נכון לומר, עשו לו עין הרע, מה עשו לו זה, ואולי, כל זה שטויות. מנהג אבותינו ורבותינו הקדושים היה, לדעת לקחת אחריות. כשאדם יודע לקחת אחריות, זה אדם גדול, זה אדם שלם. בוא נשאל, שאלה מהותית. מהותית ונוגעת לכל אחד. למה למעשה בני אדם עוברים שלב שנקרא נפילה? למה למעשה יש מצב שנקרא חטא? ומי הגורם לזה? למה נופלים בחטא? זאת ועוד, יש להקדים ולומר. מלחמת עמלק זה לא רק מלחמה שהייתה פעם, איזושהי היסטוריה לפני 3,000 משהו שנים ונגמר, זו מלחמה שמתחדשת בכל יום, בכל רגע, בכל שנייה, בלב של כל אחד. כשאדם יבין את הסוד הזה,
יחזיק מפתח מאסטר שכל המפתחות תלויים בו. הוא ידע ויבין לנהל בית בחסד השם עשרות רבות של שנים בשמחה, בהתלהבות, בנעימות, בערבות, בידידות, בחביבות, מתוך מתיקות והרגשה העליונה. בית שתמיד יתאם להתחדשות, טעם ותוספת, תוספת של ברכה, תוספת וריבוי וברכה גדולה. ובאמת, למה באמת באמת נופלים בחטאים? הרי באמת אף אחד לא רוצה לחטוא. אף אדם לא רוצה להיכשל. שלא יקום ולא יהיה ולא נדע לעולם בצורה שחט, אבל יש אנשים אחרי חטא מוכנים למות. יש אנשים אחרי חטא מוכנים למות, להישחט. רק כשהשם ייקח מהם את המועקה הזאת. מצאנו אצל דוד המלך, שהפסוק אומר, ויח לב דוד אותו אחר קורתו את מעיל שאול. אומר הגאון הקדוש, ראש הישיבה רבי חיים שמואלביץ, זכותו יגן עלינו בשיחות מוסר. איך ידע האדם אם מעשה שעשה, מעשה טוב או לא? אם יש נקיפות מצפון, סימן שיש מקום להתעורר ולתקן את זה. פעמים, אומר רבי אהרון רטה, זכותו יגן עלינו, יש מצב שאדם כל כך שקע עמוק, עד שכבר המצפון מת. אז גם אין נקיפות מצפון. שיש נקיפות מצפון, סימן שייחד. אבל גם סימן שעוד יש מישהו חי בפנים. וזה כן סימן טוב ופינה לעידוד. אבל פה אנחנו ניכנס לנקודה מאוד עמוקה בתורת הנפש. כמה שנספיק. בתוך מסגרת הזמן שבידינו. ובעזרת השם יתברך, הקדוש ברוך הוא יתקן אותנו בעצה נכונה, בעצה ישרה ובהבנה נכונה. רמב״ם בשמונה פרקים. רבנו ארי בעץ חיים שעלון פרק ב', הגר"א לספר איוב, הגאון הקדוש רבי פנחס אליהו מווילנה בספר הברית, ועוד בספרים, דיברו הרבה אודות 70 כוחות שבנפש. בואו נעשה קצת טיול, היכרות קטנה עם עולם הנפש, לפחות במעט. מה שנחטוף נרוויח. זה כלים גדולים מאוד ורחבים מאוד לחיים, וכדאי לחטוף אותם. 70 כוחות שבנפש. הקדוש ברוך הוא שברא את האדם, ברא יחד איתו 70 כוחות, כוחות עליונים ונפלאים בנפשו של האדם. למשל, עכשיו אדם אוכל משהו, אדם שותה משהו, טועה משהו. יש כוח שמקבל את המאכל, את המשקה. יש כוח שמברר אותו. מנתב אותו, אחר כך עובר שלבים במערכת העיכול. כל זה כוחות, כל שלב שעובר זה עוד כוח. ואחר כך עובר כוח שמנתב אותו, זה יהיה למוח, זה ללב, זה לריאות, זה לאיברים פנימיים, זה לדם. וזה יהיה לכבד, וזה פסולת. פתאום מתעורר כוח שנקרא כוח הדוחה. למה צריך לפנות את הפסולת? שכתבו על זה בפוסקים, סימן ד' יחסית לאלפים ועוד, בן ישחי הקדוש, כף החיים, וכל רבותינו הפוסקים, שאדם שמתעכב מלפנות נקביו, זה שטות גדולה. ומונע ממנו טהרת המחשבה, ומזיק לעצמו חס ושלום. ואדם שרוצה תמיד להיות בריא, בריא וחזק, אף פעם לישן נקביו. אבל תשמעו רבותי סוד. בתוך המאגר של 70 כוחות האלו, יש כוח 39. נקרא כוח המדמה. למעשה, אם אני מגדיר, כוח המדמה זה חלון שדרכו תאיר הנפש השולטת. יש לנו שתי נפשות, נפש אלוקית ונפש בהמית. החלון שדרכו תאיר הנפש, איזה נפש שולטת. והיא תעביר למחשבה דמיונות שהם על פי הטבע שלה.
אם הנפש האלוקית שולטת, אז יופיעו במחשבה, מחשבות של ביטול, ביטול להשם. עכשיו כל מהות האלוקות זה ביטול להשם. ביטול יבוא לידי ביטוי באהבה, ויראה, בהכנעה, בענווה, או בלימוד תורה, מרגשת מציאות השם, בחידושי תורה. אבל אם הנפש הבהמית שולטת, אז המחשבות שיופיעו על מסך המחשבה, יהיו עם מחשבות של ישות, גסות רוח, הרגשת עצמו שזה עניין הקליפה. הדמיון הוא החלק, הוא למעשה הוא החלון של הנפש, שדרכו היא מתגלה. היא מתגלה על פי תכונותיו של השורש שממנו היא מושפעת. להבדיל, אתן משל לזה, יש מקרן. בתוך המקרן, יש איזשהו מקרן בגג, רוצים להקרין איזשהו מצגת, איזשהו סרט מסוים. בתוך המקרן נמצא התוכן שרוצים להקרין על המסך. ברור לכל בר דעת שהמסך שעליו מוקרן הסרט אינו שום תוכן מעצמו, אלא רק מוכן לקבל ולהציג את התוכן שמגיע מהמקרן. אותו דבר גם הנפש, בדומה למקרן. היא מקור התוכן, הנפש. הדמיון זה המסך שעליו התוכן מוצג. אז אם הנפש השולטת, אם הנפש השולטת היא קדושה, זהו התוכן שבו מקרן. הדמיון יציג על המסך מחשבות של קדושה. אחרי להפך, אם הנפש השולטת היא טמאה, בדומה למקרן, מציג על המסך את התוכן שבקרבנו. מפה נבין, דברה בעל שם טוב הקדוש, מקום שמחשבתו של אדם נמצאת שם, ממש הוא נמצא. ומפה, בוא ניכנס קצת לעניינים, ונתרגם את זה לחיי הפרט שלנו, לעולם הפרטי שלנו. אומר רבי נחמן הקדוש בתורה כ"ה בליקוטי מוהר"ן, כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה. הטבע של האדם, תראו היום המפתח, או לחיות חיים שמחים ומאושרים, אבל באמת, או חלילה לקנות בכסף את כל הסבל שבעולם. מישהו רוצה לקנות סבל? עוד לא ראיתי. מישהו רוצה לשפוך את כל הסבל לזה אסלה? עכשיו השיעור הזה. שינוי תפיסה משנה מהות. אומר רבי נחמן הקדוש, כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה. לפי הטבע של האדם שנמשך אחר מדמה. זה כלל הדמיונות שעוברים על כל אחד. מאיפה באים הדמיונות האלו? הם תבעו מעוונותיו המרובים. ככל שאדם חוטא יותר, נכנס בו מדמה שהוא הדמיון, זה הורס לו את כל החיים. נראה לו שדיברו עליו, ונראה לו שאמרו לו לקנות ממנו, ונראה לו שאמרו לו ככה וככה וככה, ומפה נכנס לסרט ארוך ולא שום תועלת. כי כל מה שאדם סובל בעולם הזה זה רק מחמת כוח המדמה. רבותי, הכוח הזה פירק בתים או בנה בתים. אולי אני אתן עוד מילה לפני שניכנס פנימה, ואצלול בתוך הים העמוק של הכוח הזה. אז מה זה המדמה? ניקח משל, כמו צינור. קחו צינור חלול משתי צדדים. צד אחד, אם תזכה לזכך אותו, לטהר אותו, אפשר להגיע לכל המדרגות של ראייה, של רוח הקודש, של נבואה, ועד פסגת הפסגות. עד הפסגות של ראייה. איך כתוב אצל הנביאים? וביד הנביאים, לא עזרתם לי, וביד הנביאים אדמה, לשון מדמה. אבל, אם אדם לא זכה לזכך את הכוח הזה, אם אדם לא זכה לטהר את הכוח הזה, יש לו בעיה אחרת. איפה הבעיה? מופיע לכל היצרים הרעים.
נופל לכל המראין בישין שבעולם. מה זה מסך? תעתוע הדמיון. מה יש ממש במסך? יש שם בן אדם, אתה יכול לחוץ ליד? חוץ מעכשיו, עידן קורונה, עשו זום. פתחו לנו משהו חדש, אתה מדבר עם המסך, עם הפלסטיק. נגיד, אבל אתה יכול לחוץ ליד. אתה מאמין שתעתוע הדמיון יחריב בית? אתה מאמין שתעתוע הדמיון יוריד אדם מנכסיו? אדם בעל עסקים, חובק עולם, מחזורים ענקיים, 7, 8, 10, 12, 15 ספרות, פתאום הופך להיות כאחד האדם. יעלה על הדעת. דמיון פרוע לכאן או לכאן. מה באמת? אבל זה לא בתמיעה, זה בניחותה, כי המציאות מוכיחה כן. כלומר, יש כאן מפתח שכל החיים נתונים בו. מי שלקח את הצינור הזה לימין וזיקח את הכוח הזה כמו שנלמד תכף, יכול להגיע לכל המדרגות שבעולם. דרך הצינור הזה אפשר למשוך, אומר לכם סוד וסודי סודות. דרך הצינור הזה מי שזיקח אותו יכול למשוך את כל סוגי השפע שבעולם. אפשר למשוך זיווגים, פרנסה, בריאות, בנים, חיים, שמחה, שפע, כוחות, יכולות, הצלחות. מידך שאדם לא זוכה לזכך את הכוח הזה. שאדם לא זכה לטהר ולקדש את הכוח הקדוש הזה שנקרא המדמד הקדושה. נפל מסכן עמוק לאיזה בור, בורות נשברים. מה עושים איתו? מסכן. מפה מסכן כל החיים נים כמו מסע כבד. נכנסים לסדרות של מחלוקות, של צער, של מלחמות, של כל מיני קשיים. ואז מה התועלת יש בזה? מה התועלת יש בזה? לכן אשרי אדם שמבין את מה שלומדים היום. אז הדמיון הזה הורס לאנשים את החיים. הדמיון הוא כוח הבהמיות שנמצאת בנפש. נמצא אצל כל אדם, למה? נמצאת גופו האחור. ככל שאדם שוקע יותר בתאוות, יותר בחומר, דמיון מכביד עליו. הוא עושה את המלאכה שלו, ובעוונות עושה אותה נאמנה. ועל ידי עביות וגשמיות ועוונות מתאבץ לכוח הבהמיות, שמשם נמשך הדמיון לבני אדם. אז שרוב רובם של בני העולם מונחים בדמיון גדול מאוד, וזה מה שמענה אותם בכל מיני עינויים. כי כוח הדמיון מוליך שולל את האדם ממחשבה למחשבה. והמכה שאדם מאמין לזה. אני זוכר לפני איזה 20 שנה, בא מישהו אצל אבא שלי, הרב עליו השלום. הוא אמר, לא משנה מה אמר לרב, לא אפרט את השיחה, שמעתי את השיחה, אני זוכר את השיחה. כל מי שעמד מסביב, והיה שמע את השיחה, היה בטוח שאדם הזה עשה עסקת חייו, ועוד שעתיים הולך להיות אחד מעשרה שיר העולם. כזו לשון חלקה לא שמעתי מעודי. כזו לשון חלקה לא שמעתי מעודי. לא אלאה אתכם. אבל הוליך שולל הרבה הרבה. יום אחד תפסתי אותו, אמרתי לו, מי מניע אותך? אני באמת מאמין שאני מחר זוכה בלוטו. אז בשביל זה אתה מוליך שולל את כל העולם? אתם לא יודעים לאיזה מקום הוא הגיע. מקום נורא נורא עוד. בסוף חרב הבית שלו. הילדים שלו התפזרו בכל עבר. כל הסבל שבעולם עבר עליו, הוא מסכן בקושי בתחילת המסכת. החכם, השורש של הכל, קודם כל לחלק ולדעת ולהבין ההבדלים המהותיים בין מחשבה לדמיון. ולדעת איך לבלום ואיך לנווט את הספינה. מי שמבין את זה, יכול לנהל חיים שמחים בלי שום לחלוכית של פגם. אף פעם לא יכול לבוא המלאק ולתנף את המערכת שלו. מפה המפתח של ההצלחה בחיים. אנשים שהשם חנן אותם בזיקוך הזה, בזקות בתארה הזאת, יש להם סייעתא דשמיא להגיע
אם זה פרנסה, עסקה מסוימת, ממוקדים מאוד, סייעת יש מהם מתומצתים, נוגע, בום, זורע, צד שני קוצר, ממשיך הלאה. בלי להתפלסף הרבה, בלי לפטפט. מאוד ממוקד. אחרים יכולים לרוץ, 3, 4, 5, 7 שנים על עסקה, לתעתע בכל העולם, ואחרי ככלות הכל, יבוא מישהו בקצר, אבל הוא לא. או בכלל לא יעשו כלום. כי זה המפתח או של ההצלחה או של הכישלון. זה המפתח של הבית היהודי. זה המפתח של הזוגיות. זה המפתח של העלייה של האדם בתורה ובקדושה. זה המפתח של הפרנסה. זה המפתח של שלום הבית. זה המפתח של הקשר בין הורים לילדים. זה המפתח של היחסים של האדם עם הזולת, עם הסביבה, עם המשפחה, עם השכנים. מאוד מאוד קשה לנהל חיים על פי חלום ועל פי דמיון. חיים מאוד מאוד לא יציבים, מאוד מאוד לא מסודרים ולא מאורגנים. סוג של בריחה מהמציאות, ולכן אשרי אדם שנמלט מהם. ושואל הרב, מאיפה זה בא? מהעביות של הגוף. מה זה העביות? ריבוי החומר, ריבוי התאוות, שאדם לא ידע לשים רסן. עמלק קלקל לעם ישראל את הצינור האדיר הזה של הקדושה. עמלק זיהם להם, טינף כל חלק טוב. לכן כאן אסור לשחק. אסור לשחק כאן. המהות של עם ישראל זה הקדושה הזאת. למעשה זה המפתח של כל הנפילות של האדם. עד שמביא את האדם לאירורים רעים, מחשבות זרות, ומשם נמשכות כל העבירות שאדם עובר. משם נמשכות כל המחלוקות, המריבות, שאדם רב וחולק עם הזולת, הכל מצד הדמיון. לכן צריך לאדם להציע את עצמו מהמידה משהו כוח בעמיות שנמצא בו, ולעלות אל השכל. מי זה השכל? זה ההיגיון הטהור שנתן השם לאדם. ההיגיון הטהור שנתן השם לאדם זה מפתח המפתחות שעוזר ומסייע רבות לנהל חיים שמחים, חיים מבורכים וחיים מאושרים. מישהו יודע את הסוד שאנחנו מדברים עליו עכשיו, יודע איפה נמצא המפתח של ההצלחה בחיים. היום יש נגיף משתולל מאוד בעשור האחרון, קוראים לו חרדות. פעם אחד למאה היה לוקה בו, היום בערך אחד לשתיים, אחד לשלוש. איפה השורש שלו? מי שמבין את השיעור עכשיו, בשלוש שניות סגר את הברז שלו, נגמר. יוצא מכאן כמו פנטר. הכל מתחיל בנקודה הזאת. בנקודה הזאת נופלים רוב ככל העולם על כל גווניו ורובדיו. זה מפתח שמי שתופס אותו יתאפס אל על לגבהים עצומים, או חס ושלום חס וחלילה עד מטה מטה שאין יותר למטה מזה. זה מתחיל בגשמיות, מסתיים ברוחניות, ופעמים הפוך שמתחיל ברוחניות מסתיים בגשמיות. אבל מאח ומאח זה או למעלה למעלה או למטה למטה. איך ניצלים מהדמיונות? על ידי שמגבירים את השכל. מי זה השכל? זה ההיגיון האלוקי שנתן הקדוש ברוך הוא לאדם. כוח מדמה שהוא מזוכח, מישהו כותב כדאי שיכתוב את זה, ומחמת שליטת והשפעת המוחין הקדושים של חוכמה ובינה, חב"ד הקדושים שבאדם. ההיגיון הטהור. מידך כוח מדמה אחור הוא תוצאה למעשה הוא פוסח על ההיגיון ונוהג כמו שור מועד למען תאוות רעות ושתלטניות. שמתם לב להגדרה הזאת? הגדרה חדה כתער. עוד פעם.
שכוח המדמה מזוכח, הוא פועל בכל תנועה שלו על פי חוכמה ובינה. שכל והיגיון אלוקי, תמיד מתון, תמיד שקול, תמיד מיושב. אף פעם לא פועל מתוך הבטן. ממה נובע המצב שאדם מייתק למישהו טלפון בפנים? מתקשר, אומר לו משהו ובום טרח. שאדם לא יודע לאכול את המצב שעומד בו. אדם שלא יודע להכיל את עצמו, הוא לא יכול להכיל אף אחד. יכול להיות במאי מעולה, שחקן מעולה, מצוין. אבל להכיל כוח הכלה, הוא לא יכול. יכול הצגה. לפעמים יש הצגה לוקחת שעה, יש הצגה לוקחת 5 שעות. יש גם הצגה עם כמה חלקים. עד שיום אחד תיגמר ההצגה. כשתיגמר ההצגה, יתגלה שם בועה מסריחה מאוד. מאידך, אדם שפועל מתוך שכל והיגיון טהור, זו תוצאה של כוח מדמה מזוכח, וכוח המדמה הזה פועל מתוך שליטת החוכמה ובינה, שכל והיגיון הטהור שחנן השם. מאפיין לבעלי תורה ובעלי עבודה עצמית. מאידך, כאשר כוח מדמה הוא אחור, הוא פוסח. מה זה פוסח? מדלג על היגיון. אין היגיון. הרבה פעמים אומרים לך אנשים, בשכל אני מבין, לא מצליח להתגבר על הרגש הזה. שומעים את זה הרבה בין ההמון. יש הרבה שלבים שאדם עובר, אני אקרא לזה תחנות מעבר. במקום לקרוא משברים, אני אקרא לזה תחנות מעבר. כל אדם יש לו תחנות מעבר בחיים. הניסיונות שפוקדים בני אדם, הם נמשלים בעינינו כמו חדר מדרגות. חדר מדרגות יש לו מעלה, הוא יוצר הנגשה לקומות הבאות. גם בבניין של 100 ו-120 קומות, שזה מאוד מאוד גבוה, חדר המדרגות נותן לנו הנגשה עד לקומות גבוהות ביותר. מאידך גם שצריך לרדת, הוא גם יודע להוליך את האדם למקום נכון. מאוד חשוב שיהיה גישה נכונה. אולם קשה לעלות מדרגות. היתרון שכבר עלית, אתה נמצא במקום גבוה. כל ניסיון זה יציאה לחדר המדרגות. או שתטפס עוד כמה מדרגות ועוד כמה קומות, או חלילה בר מינן פזזת צניחה של כמה קומות חלילה. הניסיון זה קיר טיפוס של האדם. ובחיים יש הרבה תחנות וקיר טיפוס. התחנות שעוברים בחיים הם קיר טיפוס מהותי מאוד וחשוב מאוד. מי שזוכה לתפוס אותם, זה מתנה גדולה. לו ידעו מהדרשה הזאת, עוד 100,000 יהודים, שעברו חוויה של גט, כמעט אף אחד לא היה עובר את השלב הזה. במחילה גמורה. הרבה אנשים שיצאו מהעולם בלא עת, בטרם עת, בחצי ימיהם, בשביל שכוח המדמה השתלט עליהם והרס להם את החיים, עד שאיבד להם את הטעם וחשק לחיות. כי שהכוח הזה מתפרע, אין גבול. גם אדם הכי עשיר בעולם, מחילה יחשב כמו כלב, כלב מת. ישוטט ברחובות כאחד הריקים ופחות מהם. מאידך אדם שיודע לזכך את נפשו ולקדש את החלק הזה, יביא אותו עד המדרגות הכי עליונות שבעולם. עמלק פעל ישירות על הכוח הזה, לטמא אותו ולסאב אותו. כי באמת כל הבריאה כולה זה רק לבוש לגבי האינסוף ברוך הוא. כי דבר גדול ודבר קטן אינו נעשה מעצמו אלא בהשגחת המעציל ברוך הוא. המעציל העליון ישתבח שמו. כי הכל זה אלוקות ואלוקות זה הכל. וזו השלמות שאדם צריך להגיע אליה, שתמיד ירגיש את אמיתת מציאותו יתברך, איך שמסבב אותו, מסבב את כל הבריאה כולה. ונמצא בתוך הבריאה
שזה השכל האלוקי שאדם צריך להגיע אליו. ורק לחשוב ממנו יתברך ולהיות בטל ומבוטל אליו יתברך. ואז כל החיים שלו חיים אחרים לגמרי. כי הוא חי רק עמו יתברך, וזו התכלית שאדם צריך להגיע אליה בעולם הזה. למה? להרגיש את השכל האלוקי שיש בתוך הבריאה. אז יש לנו תענוג, מתחת יש לנו רצון, מתחת יש לנו היגיון, מתחת יש לנו התרגשות והביאור. תענוג זה נקרא בקבלה פנימיות הכתר. זה נקרא עתיקה קדישה, עתיק. רצון זה חיצוניות הכתר, זה אריך. ההיגיון זה החבד. וחלק התחתון, קומת הרגשות, אבק, עמידות, חסד גבורה, תפארת ועלה, זה עולם של ההתרגשות. שהפעולה תבוא מלמעלה למטה, וכל יעבור דרך ממשלת ההיגיון, זה יהיה כוח חזק. ולכן בפרקטיקה, בני זוג שיבנו את הבית, וכאן תקשיבו טוב, בני זוג שיבנו את הבית, על היגיון נקי, הקשר שלהם ינבע מתוך שיחות נפש ועומק, מתוך הבנה והכלה הדדית, זה בית שיתקיים לעד ויצליח מאוד. זוג שנבנה על יופי ועל מגע ובמחילה מהכבוד והלאה, זה בית שחייב להתנהל במריבות, לעתים דחופות, וחייב לעבור שלב של גירושין או אלמנות. בר מינן. בית כזה אף פעם להצליח. גם אם הוא מצליח, זה הצלחה לפי שעה, זה פצצה מתקתקת. כמו שיש לפעמים עושים, שרוצים לבנות איזה כבישים, ויש סלעים והרים גדולים, אז חוצבים איזה 10-20 מטר בתוך הסלעים, בתוך הסלע, ושמים איזה כמות של חומר נפץ, עושים שעון שבת. מכוונים לשעה מסוימת, הכל בסדר. כוחות הביטחון דואגים לרוקן את האזור, באמת שומרים על העניינים, פתאום תשמע איזה בום אחד, ההר רועד, אבל אחר כך זה שנתיים רק מפנים את האבנים. זה נקרא פצצה מתקתקת. זוג שנבנה בלי שכל והיגיון, רק על הרגשות, הוא לא יכול להתמיד, לא יכול להצליח. החיים ירדפו אחריהם, והסחרחורת של החיים, ממריבה למריבה, איך אמר אחד פעם, הם נשואים 25 שנה, זה מריבה אחת גדולה, אלא לפעמים יש הפסקת אש. הגדרה מצערת מאוד. מידך יש אנשים, שיכולים אחרי 40-50 שנות נשואים לומר, השתבח שמו, לא רבנו, לא התווכחנו מעולם. אתם יודעים, היה הגאון הקדוש, ממש רבן של ישראל בדור הקודם. אנחנו זכינו להיות בהלוויה שלו. רבי שלמה זלמן אוירבך. היינו בחורים בישיבה אז. עמד בהלוויה של אשתו. כך שמעתי מבנו, הגאון רבי שמואל, זכר צדיק לברכה. עמד 10 שנים לפני שהוא נפטר בלוויה של אשתו. תשמעו את המשפט הבא. על הגופה שלה באולם ההספדים. רגע לפני שתומנים את אשתו, אשת נעורים שלו. תודה להשם, השם יתברך, שזיכה אותי. אחרי מעל 50 שנות נישואין, שאני לא צריך לבקש ממך סליחה, אפילו על פעם אחת. ראיתם דבר כזה? איזה אומץ? איזה אומץ? זה בדור שלנו, רבותיי. לפני 30 שנה, זה לא... יש כאן הרבה שזוכרים את המעמד הזה, יש כאן שלא נולדו, אז מי שהיה, זה עכשיו, זה לא... 30 שנה זה לא הרבה. ישנו אדם שיושב במקום, ואפשר שישתו בקצה אחר,
של המדינה או של העולם, והוא מרגיש כל תנועה בגוף ובנפש שלה. ויש אדם שנמצא איתה בבית, בחדר ביחד, ולא מרגיש לא חד ולא זר, כמו סלע, עץ יבש. פלא, אבל פה המפתח. זה נוגע לכל אחד. בואו נמשיך בעוד נדבך. הורים שיבנו קשר עם הילדים, על פי ממשלת ההיגיון. כמובן, גם כשאני אומר היגיון טהור, זה לא שכל קר ויבש. זה לא משהו שהגיע מקודם מהשלג. בכלל לא. הרגש בעיניי כמו קופסת גפרורים. כמו מלח. מלח הוא טוב, אבל בכמות הנכונה. יאכל תפל עם בלי מלח. מה תאכל אוכל בלי מלח זה תפל. זה קשה לאוכל בלי מלח. צריך הרבה עבודה עצמית. גם הרבה מלח גם לא טוב. גם לא... אלא מה? בטעם הטוב. שיש מלח בטעם הטוב זה מתנה גדולה. מי שמבין את זה מבין הכל. הרגש זה מלח. המלח הוא מעט. כמה אחוז מלח יש בסיר ביחס לתבשיל? נגיד 2 קילו תבשיל, כמה שמת מלח? 2 כפות, קו, כמה? כמה, לא יודע, מעט, אפסי. אבל זה נותן טעם לכל התבשיל, ככה זה הרגש. יותר מדי, זה נקרא הקדיחה תבשיל. מאבד את הטעם. לכן גם דבש, גמטריה אישה, 306. דבש, מצאת אכול דייקה, פנדיס בעין ובעקה אותו. כפית ראשונה מאוד מאוד טעים. מאיר את העיניים, מפקח, משמח. כפית שנייה, טוב, נחמד. כפית שלישית, אתה רוצה להקיא. מאבדים את הגבול. מאבדים גבולות, נוהגים רק על פי רגשות, מאבדים גבולות, מאבדים טעם. ברגע שמגיעים להקיא, זה כבר מצב חמור, מצב גרוע. אבל אדם חכם, תמיד משאיר טעם לעוד. וזה עניין ההיגיון הטהור שבאדם. ככל שאדם יותר ייתן תוקף לנשמה הקדושה שלו, ההיגיון יבוא לידי ביטוי יותר טוב. וגם ההנהגה שלו תהיה ריאלית, עניינית, בבחינת סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. ושימו לב אחי וידידיי. סולם מוצב ארצה. הרגליים של יהודי תמיד צריכים להיות על הקרקע. גם שיהודי בוחר לעלות ולהתעלות, ואפילו שהוא זוכה להיכנס, אולי בבוא יום מן הימים בעולם ההשגה, בעולם של קדושה ומדרגות ותורה וכו' וכו', עדיין יש לזכור דרך ארוכה ארוכה מן ים. להגיע למקום נכון, זה רק מתוך הנהגה נכונה. ואסור לפספס את המקום הזה. לכן שההנהגה תהיה הנהגה של היגיון ושכל, גם ישלבו בו את הרגשות הנכונים. במינון הנכון, זה בית שיחזיק הרבה הרבה שנים. ההיגיון האלוקי בא ממנו יתברך, מהימצאות שלו יתברך בקרבנו. וזה השכל האלוקי שיש בתוך הבריאה. אבל מה קורה כשאדם נמשך אחרי המדמה? כשנמשך אחר המדמה, אם האדם לא מבטל את עצמו עליו יתברך, למה מבטל? מה הקשר? כמו שאמרנו מקודם, הדמיון זה החלון שדרכו תאיר הנפש השולטת. אם הנפש האלוקית שולטת, אז המחשבות בלב יהיו מחשבות של ביטול השם, של הכנעה, של רגש, של תורה, של קדושה ודבקות. אם הנפש הבהמית שולטת, זה אני ואפסיות, זה רק ים של תאוות, ובועה של תאוות שתתפרץ, מבלי רסן. ולכן, שהנפש האלוקית שולטת,
אז האדם גם הולך עם הרגשה של ביטול מוחלט להשם. לכן גם הוא ישקיע שעה ביום לפרנסה, יש שם ברכה מה שאין לאנשים ב-70 שנה בשעה הזאת. מה שאנשים עושים בהרבה הרבה חודשים, הוא יעשה בשעה שעתיים האלו. בדיוק השגחה פרטית יזדמן לו איזה תיווך מפה ותיווך לשם, ישתבח שמה ברכה והצלחה. יכול לחזור לכולל הרבה שנים. לפעמים יש עסקאות שרק עמלת התיווך שלהם, זה הרבה הרבה מספרים. אפשר לשקוט הארץ 40 שנה, 400 שנה גם. זה צריך מזל יותר משכל, אבל זה המפתח. אני בכוונה מתרגם את זה לדברים חומריים, כי זה נוגע לכל אחד. אוכל וכסף זה שתי דברים שמניעים את כל המערכות, לפחות בדור שלנו. אבל תקישו את זה גם לכל ההוויה האלוקי. וזה מבחינת שרירות הלב, שאדם הולך אחר המדמה שבלב. ולמה רבותיי, תשימו לב עכשיו למשפט הבא. כי העיקר הבינה והשכל הוא בתוך הלב. שהלב זה עיקר האדם, כמו שאמרו בגמרא ירושלמי בתרומות פרק ח', כל האיברים תלויים בלב. יש לנו הלכה, פוק חזה, כל הלכה שהין ולב, וירפי בידך. כל הלכה שאתה מסופק, אתה יודע כן או לא, מה ההנהגה הנכונה? פוק חזה, מה אמר דבר? רק תסתכל, מה אומרים העולם? תודה רבה. עכשיו תשימו לב. מה אומרים העולם בחוץ? העיקר? הלב. למה? כי באמת הלב הוא העיקר. עיקר הבינה והשכל תלויים בלב. בפסיקתא דרב כהנא פרק ט"ו כתוב, תזיין כתוב, לב רואה, תספרו איתי. הלב רואה, הלב שומע, הלב מדבר, הלב יודע, הלב עומד, הלב נופל. אנחנו אומרים, נפל לו הלב. שמעתם על זה? הלב מהלך, הלב צועק, הלב שמח, הלב מתנחם. כי הכל תלוי בלב. לך אמר ליבי, ליבי ראה חוכמה הרבה. צדיקים, זיקחו את כוח המדמה, ליבם ברשותם. הם שולטים על הרצונות, על החשקים, והלאה. חוץ מהכבוד האחרים, הרשעים, אין כאן רשעים, חוץ שכולם צדיקים, ברשות ליבם. הלב מכתיב להם את הקצב. אם בא לו עכשיו משהו, זהו, נגמר העולם. עכשיו בא לו איזה סוג של בזר, זהו, נגמר היום, נגמר העבודה, נגמר החיים, אין אישה, אין כלום בדרך. עכשיו צריך להדביק את הקצב. כי בא לו, זהו. שיגעון גבול טירוף הדעת. יותר מאישה בהיריון. מי דרש אדם? שהוא יודע לנווט את המערכת. וזה נקרא אדם קדוש. כי הכל תלוי בלב. במה תלוי? עכשיו תשימו לב. אם אדם נמשך אחרי השכל האלוקי שבלב, מי זה השכל האלוקי, ההיגיון הטהור שבאדם, אז נמשך לגמרי אחרי אינסוף ברוך הוא. הוא נהיה חלק ממנו יתברך. ואז ליבו מגלה לו חוכמה עליונה. ליבי ראה חוכמה הרבה, ואין חקר לתבונתו וחוכמתו. לכן, הוא ייגש לעסק, הוא ייגש או לא ייגש. כשהוא ייגש, אתה יודע שתהיה ברכה. כשהוא נמלט, ערום ראה ראה ונמלט. היה פעם איזה פרשה, לא נעימה במדינה. היה איזה אדם אחד שהייתה אלפים רבים אחריו. בהשקעות. היה ברוקר. הצליח לגרוף אלפים רבים של בני אדם אחריו. והיו הצעות מאוד מאוד מפתות. לפני איזה 20 שנה, 17 שנים. תמיר ונעלם. והרבה אנשים הפסידו שם את החיים שלהם. אנשים הפסידו את החיים שלהם. והיו כאלו שרגע לפני נמלטו. זו דוגמה הכי קלאסית. וזה מאוד מצער, אנשים שעבדו 20, 30, 40 שנה פתאום.
הרבה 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 מיליונים הלכו שם, אולי מיליארדים, מספרים שלא נתפסים. ובהתחלה הוא תקתק כמו שעון, לפי התאריכים, אדם סיכם תאריך, בואו, כמו שעון, הון עתק זז. אבל הוא לקד ולקד ולקד, פתאום יום אחד, בום, ברח ונעלם. יצא ממנו משהו, לא יודע, לא מאמין. אבל זה מפתח של הכל. אם אדם נמשך אחרי המדמה שבלב, כלומר, שהוא מאבד את ה... כלומר, שהוא נדייק בלשוני, הוא לא עובד על פי ההיגיון והשכל האלוקי, אלא רק אחר תאוות הלב, אז יצרו מתגבר עליו. ואז השלב הראשון נעשה ליבו לב האבן. ולא מרגיש כלום. מאבד כל הרגש. הוא יאכל, הוא יטמטם של אוכל. תאוות, הוא ירגיש מצוין. אבל שום הרגש אלוקי כבר להרגיש. שום התעוררות לקדושה. תגיד לו ספורט, תגיד לו כדורגל, יהיה אלוף העולם. תגיד לו בוא איזה תפילה, איזה שיעור. נהיה כבד 200 טון. שום התעוררות לקדושה, אין בו יראת שמיים. אז או שנעשה ליבו לב האבן, ואז הוא לא מרגיש שום התעוררות, או לב זך. כלומר, אם נשאל את עצמנו שאלה, איך אדם ידע את המצב שלו בעניין של כוח המדמה? כמה הוא זיקח אותו, כמה לא? אדם יראה לפי ההתעוררות שלו בעבודת השם. ככל שאדם זוכה יותר להתעוררות בתפילה, כבר הוא נמצא בבית כנסת, כולו בתפילה, כולו עם החזן. נמצא בשיעור, כולו בשיעור. שהוא חי במקום הזה, הוא מגיע למקום נפלא, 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 עד אין סוף. נפלא שבנפלאות. אבל כשאדם נכשל, מאבד הרגש. נעשה לה. מאבדים טעם. אז המערכת עובד כמו מכונה. מונוטוני. חסר הטעם בחיים. חסר ההיבה. חסר התעוררות הלב. אבותינו היו אולי יהודים מאוד פשוטים. באו מכל מיני ארצות, מקומות מאוד מאוד פשוטים. אבל לצד הפשטות שלהם והתמימות שלהם, הלב שלהם בער להשם. האמהות שלנו לא ידעו קרוא וכתוב. סבתא שלי, רינה עליה שלום, היא לא ידעה קרוא וכתוב. והיא זכתה לבן כמו אבא עליו השלום. היא לא ידעה קרוא וכתוב, הייתה אישה גאונית מבריקה, פעילה מאוד, חכמה מאוד, חריפת שכל, ניהלה עסק, ניהלה את הבית, מחזיקה 1,000 דברים, מחזיקה את היישוב עם 200 דברים נוספים ונלווים, והייתה גם אחות מילדת בהתנדבות, והייתה גם ראש חברה קדישה, והחזיקה חנות בשוק בבאר שבע, והייתה פסיכולוגית של המושב, והייתה גם 200 דברים נוספים, ולא ידעה קרוא וכתוב. לא ידעה קרוא וכתוב. הייתה עומדת בפשטות ליד המזוזה, ומדברת עם השם בשיא הפשטות, וכל מה שהייתה מדברת היה קורה. אף פעם לא הגיעה לבית כנסת, אפילו בראש שנה אני חושב להגיע לבית כנסת. היו באים ב-11, מרבע ל-11 היה שולחן ארוך, פרנה חמה עכשיו יצא מהתנור, עוף, בשר, דגים, מה שעשתה, עכשיו, הכל עכשיו יורד מהגז, ב-2 בלילה במטבח, לא הכירה הרבה חוכמות, הכירה את המקום שלה בפשטות, לא נתנה לאף אדם בעולם סביבה, בחיים אפילו בטעות להיקשל באיזה לשון הרע, באיזה מילה לא טובה ליהודי. היית אומרת, אתה יכול לומר טוב, תגיד, אתה לא יכול לשתוק, לשון הרע לא יהיה כאן. דבר רק טוב על כל אחד, אף פעם לא היה בית בלי אורחים, תמיד אורחים, תמיד שולחן מלא אורחים, תמיד מלא אוכל, תמיד מלא ברכה, ותמיד יוצאים שמחים. וסבא תמיד היה סבלני עם האורחים, היה עושה להם 3-4 כוסות, עושה להם תצוגה שמה. לפי הצבעים, לפי הטעם, מלבן, מחום, מזה, מאדום, הכל עובר, היה משמח אותם, כל אחד בשפה שלו. כל ילד שיצא מהבית יצא בן פרוטסף, אחד-אחד. אם ההורים יודעים לעבוד נכון, בסייעתא דשמיא, זה מפתח להכל. שבוע שעבר למדנו, אם הפרנסה נהיית שולית, היא מתברכת. שהיא נהיית הדאגה המרכזית של היממה,
היא נתקעת. קחו משל מהכלב. שתרדפו אחריו, מה הוא עושה? בורח. אתה כמעט תופס את הזנב שלו. כבר תפס לי, כבר נגעת בו וחלק לך מיד. אבל שאתה בורח ממנו, עודף אחריך. ואם תברח ממנו וכל מה מסתכל אחורה, זה לא יקרה. צריך לברוח, לשחרר, לברוח אל השם. הגיע הזמן תפילה, תקול לך בבית כנסת. בדיוק אותו רגע, המנכ״ל ההוא והסמנכ״ל ההוא וראש העיר צריך אותך. כולם יחכו עוד שעתיים. מי שחשוב לו, לא ברחנו לאוגנדה ולא ברחנו לשום בונקר. אפשר להגיע אלינו בכל שעה. עשינו רע, לא עשינו רע לאף אחד, עשינו רק טוב, עושים רק טוב, השתבח שם. מי שרוצה ברוך הבא, תפדל, אינשאללה יבוא. רק יחכה לנו בקצב שלנו. זה נקרא לך, אמר ליבי. ואז הקדוש ברוך הוא מתגלה בליבו של האדם, ואז האדם זוכה להשגה גדולה. ואז מכוונים אותו מהשמיים, מסיין אותו מהשמיים. הוא כבר זוכה ללמוד סוגיה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו לעמי, כמוק באמצענו. כי הלב משיג עד אינסוף. אם אדם זכה שהלב שלו מונג על פי השכל וההיגיון האלוקי, יכול להיות כמו משה רבנו משעתו, כמו דוד המלך בשעתו, כמו כל הצדיקים בשעתם, כמובן אחרי שיזכך לנפשו כראוי, וכדי ביי. אבל, מה התפקיד של המדמה? כוח המדמה מעלים ומסתיר את האינסוף ברוך. הוא מסתיר את השם. ראית אלוקים כזה גדול, הוא מצליח להסתיר אותו. משם נמשך היצר הרע שמכניס באדם הקמומיות בלב וספקות, עד שנעשה ליבו לב האבן, הוא לא מרגיש שום אלוקות. כי הלב נעשה מאובן כמו אבן שאין לו שום הרגשה. תראו רבותיי היקרים, עד איכן הדברים מגיעים. מה עשה המלך לישראל? הוליד בהם ספק. לכן ספק, גמטריה המלך. רבותיי, הספק, זה אולי אחת המכות הקשות ביותר שיכולים להיות בעולם. אני גם אסביר למה. אדם אף פעם לא חי במקום החלטי. זה נקרא גיהנום בעולם הזה. קח דוגמה מהחיים. אמרנו עשרות פעמים, מותר להתלבט, בריא להתלבט, חובה להתלבט. אבל לא להסתפק. גם אם מסתפקים, קיבלנו החלטה, נגמר. איפה המכה הקשה שחווים בני אדם? אני אקח דוגמה מהעולם. הוא ואשתו מתלבטים, מה אתה אומר? נלך על מהלך לקנות בית? צריך, ארוך השם, אישה טובה, ילדים טובים, משפחה, צריך בית. זה צורך, זה לא פינוק. אפשר ככה, עוד כמה אחוזים שפינוק, כבר עם כבר בית, אז שיהיה ככה ויהיה ככה, בסדר. אפשר לקבל את זה בגבול של דירה של אדם, דירה נעה, מרחיבה דעתו של אדם לעבודת השם. מתלבטים. נלך על המהלך או לא נלך, נלך או לא נלך, בוא נגיד אני מביא הכנסה כזאת, נצליח ככה, מסיעת נשמע ככה וככה, נגיד ניקח ככה, יהיה החזר ככה, עושים כל מיני חשבונות שלהם. קיבלנו החלטה שאנחנו הולכים על המהלך. מזל טוב. הלכנו לקבלן, לחצנו יד, מזל טוב. מרגע הזה שלחצנו יד, כל מחשבה אחרת, זה נקרא... מילה אחת. מילה אחת. טרף. שמעתם את המילה הזאת? תכניסו אותה עמוק. עד שלא קיבלנו החלטה, נגמר. קיבלנו החלטה, לחצנו יד, זהו, נגמר. מעשה שהיה. הייתי יום שישי בקבלת קהל, לפני איזה כמה שנים. ואמרתי, זה כמה שבאו אנשים, זה 200, אולי 300, לא יודע כמה, לא ספר. ישבתי עם אחד אחד לפי הזמן. פתאום בא אדם צעיר, בחור נמרץ, נראה כמו, אני שם עליו כמו 30 שנה נגיד, בערך. ואנחנו מתחיל לבכות, כל כך כאב לי עליו ברמינן, ברמינן היו לו תהיה, חצי שלום, כי מישהי מתו מותה לפניו. אמרתי, השם ישמור מה קרה, שבוע טוב, אולי. הוא נראה... עשיתי טעות חיים, איזה ברמינן, אפילו אדם ש...
תשמע, אני חתמתי לזה קבלן על דירה, וככה וככה. טוב, קודם כל תנשום. מה חביר? איך קוראים לך? בן כמה אתה? יופי. כמה זמן אתה נשוי? מה המצב? ככה וככה. יופי. איפה אתה עובד? קומיקס. מה התפקיד שלך? ככה. כמה אתה מקבל? יופי. מי קנית? איזה? פלוני הקבלן? כן. איזה דירה? מה קנית? בניין שלי? מה קנית? לא, כולה דירה. קטנתי לו את הרגש. נו, קטן עליך. מה הסיפור שלך? כולה 100 מטר ישגע אותך? מה זה, אדמות שלך כאלה זולות? לא, אבל איך אני אעמוד? אמרתי לו, מה הבעיה? ואיך כל המדינה עומדת? איפה האמונה? מה הבעיה אם אתה עושה ככה? עשיתי לו 3 דקות חישוב פשוט מאוד. אפילו שאני לא יודע כלום. גם מתוך שאני לא יודע כלום, אז לך תסיעת הישמס לו חשבון פשוט. שלוקח את זה בהליכה. מה, באמת? אז אני לא אבטל? לא, מה פתאום, אל תעיז לבטל. אני מאיפה זה בא? אמרתי, זה בדיוק הפרשה של העמלק. הוליד ספק בלב. שמע, אני סומך עליך. אל תסמוך עליי, תסמוך על השם. במקום להסביר לו שיעור בכלכלה, לימדתי אותו תקציר של תורה קפה. אני כותב מאורן. אני קצת שמח. אגיד לכם משהו? היום יש לו בית, והוא חי בבית שמח. אם אולי עושה את המהלך הזה, אני מבטיח לכם, עוד 40 שנה לא היה לו בית. זה לא עניין הבית, זה התנהלות בחיים. מי שיש לו סייעתא דשמיא, יש לו הכל. לכן אסור אף פעם לאפשר להיגיון להשתחרר. לעולם ועד, ההנהגה תהיה על פי היגיון טהור, על פי שכל, לא רק בעסקים. יש משפט בעולם שאומר עסקים מנהלים בשכל והיגיון. מי שמכניס רגשות בעסקים, מתכונת לקריסה. זה משפט אמיתי. גם בחיים. שכל והיגיון, אלא שצריך להכניס קורטוב של הרגשות במקום הנכון. ואז בית יצליח, הורים וילדים יצליחו, הבית יתקדם, יתעלה, אדם יעמיד בית לתפארת, משפחה לתפארת, הורים לתפארת, ילדים לתפארת, ישתבח שמו. אנשים כאלו בדרך כלל מאריכים ימים ושנים, הרבה מאוד מאוד שנים. 90, 100, 110, הם שמחים ורגועים, והם שלווים, שום דבר לא מזיז להם את השלוות נפש שלהם. רבותיי, פה המפתח של החיים. לכן, מה קורה רגע אחרי נפילה ביצר הרע? מאבדים את ההרגש הרוחני. פתאום הטעם הולך. להבדיל, אדם מקורר מאוד. אוכל, אוכל אותו עם טעם של אוכל. אוכל ככה, אין לו טעם. מה היה הסימן של הקורונה? חוש הטעם, נכון? זה דמיון קורע. קורע ופרוע. בדמיון עצמו קרוע לגזרים. למה? כי המוח זוכר טעמים. מי קובע? אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מי קובע אם האדם יאהב משהו או לא יאהב? בוא נשאל שאלה אחרת. אדם לא אוהב מיונז, סליחה על הביטוי. איך תגרום שהוא יאהב מיונז? זה לא שיעור במטבח, זה שיעור בנפש. רק צריך להביא דוגמה מהמטבח. צריך לרדת למקום שנקרא מטבח בשביל להביא דוגמה. המוח, תקשיבו. כך לימד אותי חבר טוב, רופא יקר מאוד, לפני הרבה שנים. המוח זוכר טעמים. בא אדם רעב. לא אכל כל היום, אולי מאתמול. הפתגם אומר, נפש רעבה, כל מר מתוק. הוא אכל שהיה רעב. אדם רעב לא מרגיש טעם הרבה. מעט מאוד. נכנס. הזיכרון שלו נהיה, וואו, זה באמת דבר טוב. קיבל מצב רוח, קיבל כוח, קיבל חיים, קיבל שמחה. יופי. עבר השלב הזה, עכשיו מגיעים לשלב הבא. יבוא פעם הבא. תשמע, מעיני זה לא כזה דבר רע. אפשר פתאום להביא אדם כזה לעשות את הנקשבות עם הילס.
האדם הזה 20 שנה ראה הדבר הזה, הקיא אותו, פתאום הפך את זה לפשוט המוח, זוכר את העמים. אותו דבר, מה קרה בקורונה? שטיפת מוח של התקשורת, אז כל מי שלא חכם ושומע אותם, יש לו עודף זמן, לשמוע אותם זה רק מי שרוצה להיות עני ממש לרד מנכסיו, ישמע אותם. מי שממש מתחשק לרד מנכסיו, ישמע תקשורת. מי שרוצה תמיד להיות עשיר ותמיד למעלה, לא ישמע תקשורת. לא יכניס שום זבל. הרי טוב אין להם למכור, יש להם רק רע למכור. אז מה העניין? יש מספיק רע בעולם גם בלעדיהם, צריך להכניס עוד רע לעולם? אבל שומעים אותם בלי הפסקה. גם תרצה או לא תרצה, הם עושים שטיפת מוח. אחרי הארגון של התקשורת, יש מערך כבד מאוד של פסיכולוגים, שהם חושבים כל היום רק איך להכניס תובנות עקומות לעם, ואיך לשטוף את העולם בזימה לפי מה שהם רוצים להוליך, בשביל השיווק והעניין האינטרסים האישיים שלהם. אז שיבוא לידם אפילו בן 80, יגיד לי, אפילו זה אמרו ככה. זה לא אפילו, זה לא כלום. מי ששומע אותם, הוא כבר שטוף, ואז פשוט מאוד, כל דמיון הכי קטן מכניס אותו שהוא לא זה, אבל פשוט מאוד, הדמיון יוצר מציאות. מדרך אנשים שידועים לשמור על טהרת המחשבה שלהם, ועל טהרת הלב, גם אם יום אחד במחילה מהכבוד ירדו מנכסיהם, ונשארו עם חולצה על העור שלהם, תקשיבו מה אני אומר לכם, נשארו עם חולצה על העור, מחילה בלי 10 שקל עוד שעה. מהר מאוד הפכו להיות עשירים גדולים, לא צריכים אף אחד. האדם מנווט את הספינה, והוא לא מרגיש איך הוא מנווט את עצמו להצלחה, לברכה או חלילה לכישלון. ולכן באים לשיעור יום שני, לפס את המונה, לעשות ריסט, חזרה, בהפעלה מחדש פעם בשבוע, לבדוק את עצמנו, ואחרי שעתיים שגם שני, מקבלים דלק לעוד שבוע יפה. לכן אסור לפספס את השיעור הזה. למדנו היום פרק ופלח חשוב מאוד בנפש האדם. אם אדם תופס אותו נכון, המתכונת לכל מדרגות ההצלחה. חלילה, הפוך, זה משהו אחר. עכשיו תשמעו רבותיי יקרים ואהובים. עצמי זה כינוי לנשמה. למה? שיהיה עצם האדם. כי עיקר עצמיות האדם, מה שנקרא אצל האדם אני, זה הנשמה. אמת, המנוח, עליו השלום, לא אומר אני ולא כלום. עץ יבש, מי זה אני? זה עצמי, זה הנשמה. עצם הקיים לעד, אבל מחמת עזות הגוף בתאוותיו, זה הנשמה שעצם האדם רחוקה מבשרו וגופו. תוצאה לזה, כאשר הנפש האלוקית ישלוט בקרב היהודי, אז כוח הדמיון יראה אותה ליהודי דרך המחשבה, על דרך פעולת הנביא בשעת הנבואה, על ידי גילוי שורש נשמתו, דרך כוח הדמיון שלו. כמו שכתוב בשער הקדושה חלק ג', שער ה', נבואות שער הנביאים, שבעת שהאור נשפע ומגיע בירידתו אל הנפש השכלית אשר בו, ומשם יורדת אל הנפש שחיה להצטער, וחמישה חושים הפנימיים שבכוח המדמם. כמו שכתוב, יד הנביאים מדמה, שון דמיון. כלומר שהדמיון הוא בעצם כלי לביטוי של הנבואה. וכן גם רואים שהנבואות רבות באו ידי ביטוי, במצוות של ציורים. כמו שהנביא אומר בכל מיני מקומות, ביטוי העני העצמי שלו. אז זה בא ידי ביטוי אצל הנביא בחידושי תורה, בגילויים של השם, בעתיד של עם ישראל, בהוראות שהוא צריך לתת לעם ישראל. וזה עובר מהדמיון, מופיע דרך המסך של מחשבה. אז הדמיון, מי זה הדמיון? זה החלון של הנפש. דרכו, דרך הדמיון היא מתגלה. כלומר, כל ירורי האדם הטובים והרואים מושפעים משורש מסוים. לכן אומר מערכו, ירורי האדם הטובים והרעים, כלומר המחשבות הטובות והקדושות שיש באדם, וגם חלילה משהו אחר, הכל שורש בנקודה הזאת.
כלומר שהדמיון משקף את המצב של הנפש. כאשר אדם יגלה את עצמיותו, כלומר את הנשמה של אותה נפש האלוקית, היא תתגלה דרך ביטול והכנעה להשם. וכאשר הדמיון יבוא מצד נפש הבהמית, ריבוי של תאוות. איפה בא לידי ביטוי ההגדרה הזאת שאדם פתאום מרגיש שהתאוות מוליכים אותו? פתאום הוא מרגיש עץ יבש, שום הרגש האלוקי. יש תקופות אדם מרגיש לאט, איזה מצווה, חסד, צדקה, כל דבר יש לו לאט. הוא פתאום מרגיש עץ יבש. עץ יבש. פתאום מאבד טעם. אבל אדם צריך איזה אידיאל, צריך לעבוד למשהו. אז בא יצע הרע, אותו כוח, במקום שיקול לו להט קודש אחרי השם, ואחרי תורה ומצוות, מכניס לו פעם מליל של כסף, פעם מליל של אוכל, עכשיו הוא מתחיל לעבוד סביב השעון בשביל העליל הזה. אתה חושב שהעליל הזה יעשה אותו מאושר? אני יכול להראות לכם אלפי אנשים שהם עשירים גדולים, הלוואי כל אחד 10% מה שיש להם. והשמחה מהם בעלה. מהם בעלה. אנשים שרואים בחשבונות שלהם מספרים 10, 12, 15 אפסים. אנחנו לא יודעים לקרוא את זה אפילו. הם שמחים? איפה רחוקים מזה? שום טעם. מבטיח לכם כל אחד מכם בערך פי 200 יותר שמח מהם. זה לא עושה אדם מאושר. עושה כאב ראש, כן, נסוב על העשיר, איננו מניח מקום לישון. הם מפסידים את הטעם האמיתי של החיים. אמר לי פעם חכם אחד לפני הרבה שנים, תראה, רוב העולם עובר ליד החיים, לא עובר בתוך הצינור, בתוך המסלול עובר ליד החיים. אתה כבר חי, אתה כבר נשוי, תשמח עם אשתך, תספור את המעלות שלה כל יום, תספור כמה אלפי מעלות השם נתן לך בידיים, שתרבח שמות יהיו אסירי תודה, רק להלל השם, כמה חסדים עשה איתנו, כמה השם נתן לאדם אישה טובה שמשלימה אותו, עצם מעצמה, בשר מבשרו, הביא לך כאלה יהלומים יפים, מה יש להתלונן על זה בכלל? מה יש לדבר על זה בכלל? אבל את העיקר הם מאבדים. יש לו 90% טוב, 5%, 10% לא טוב, זהו, נגמר החיים. יש לך 90% טוב. יש לך הרבה דברים טובים, תספור גם דברים טובים שיש לך. יכול לשבת אדם בכולל, כל יום ללמוד תורה, ויוצא בסוף היום מצוברח. מה עשיתי כל היום? מה עשית עבירות? מה עשית שטויות? למדת תורה, ישנת בכנסת, גם ישנת כל היום, ישנת בכנסת, שבתי בבית השם, אפילו שיעור בכנסת מצווה. עוד למדת תורה, גם מה שתפסת, תפסת, תספור אלפי מעלות. זה דרכו של צדיק, דרכו של רשע, מה שהוא עושה לא טוב, כל מה שתעשה לא טוב. זה המפתח שלנו, זה מה שעשה המלאק. אל תחשבו אחרת. המלאק הפיל את עם ישראל במקום הכי קשה בעולם. והוא נשאר ויושב בלב של האדם, מוליד באדם כל הזמן ספקות. מוליד כל הזמן ספקות, לכן אסור לאדם להסתפק. יהודי לא טוב שיסתפק. יהודי חייב לחיות בעולם ברור. עולם ברור ועולם בטוח. ורק ככה יהודי חי. ומי שעושה ככה אשר. אבל עכשיו יבוא אדם ישאל שאלה. אם אמרנו שהמדמה סותם את הלב ועושה אותו כמו אבן, איך אנחנו עוקרים את האבן? יש נקרא לב האבן, בהסיר אותי לב האבן מבשרכם, בקרבת אליכם לב בשר, מה זה? אז תשמעו טוב. היה בזמן בית המקדש, שלמה המלך רצה לבנות בית המקדש. ויש לנו הלכה, אסור שיגע ברזל במזבח. הלכה ברמב״ם, אם יגע אפילו כחגירת סכין, האבן הזאת פסולה. למה? כי הברזל מקסר ימיו של האדם, והמזבח נועד להאריך ימיו של האדם. אז מה עשינו? מה עשו? שלמה המלך פנה לשרו של ים. הוא אמר לו, אני יודע שהקדוש ברוך הוא הפקיד ביד שלך
דבר יקר מאוד, תולעת שמיר. מה זה שמיר הזה? תולעת מאוד קטנה, אבל היה לה תכונה מאלפת. חוץ מהכבוד כמו הכביש, עושה קורים, מעבירים אותה ביד מאוד מאוד לאט. רוצים למשל, יש כאן 200 מטר, סלע לחתוך. 200 מטר. גם סלע גובה 100 מטרים. לא מוגבל. תעביר אותה על ראש הסלע, על כל המקום שמסומן לחתוך. אתה מעביר אותה לאט לאט, היא מפרישה אוויר קטן, מכילה מהכבוד מהפה שלה. איך שתגמור להעביר אותה, תשמע, בום. גם 100-200 מטר לעומק, כמו לייזר. חתוך ישר, יותר משיש. חלק, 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 מבריק. אז יש לו כוח עצום. יבוא אדם, יגיד, מה זה תולעת? אני מולול אותה בחצי אצבע, אני מפרק אותה, מועך אותה, לא משאיר מנה כלום. אבל התולעת הזאת, איפה הכוח שלה? בפה שלה, כוחה בפיה. כך גם עם ישראל. הכוח שלנו בפה שלנו. כמה גויים מסביבנו מנסים להזיק? לא יצליחו. לאורך כל ההיסטוריה, אלפי שנים אחורה, כמה ניסו לקום על עם ישראל. לא עלתה באדם, ולא תעלה בידם. הנה עכשיו בדף היומי השבוע מסיימים מסכת מגילה. תכף נזכה לקרוא מגילה בבית הכנסת, בפורים בעזרת השם. בשבוע הבא בדיוק חודשיים. שנה מעוברת, אם לא יש שנה מעוברת חודש. כמה ניסה האמן, חז ושלום היה לו תהיה, בר מינן, אסור אפילו לחזור על זה. חזר לו בפנים שלו. חופר גומס בו ייפול וגולה לבן אליו תשוב. אדם חופר בור לחבר שלו, חופר בור לעצמו. לא לאף אחד אחר. זה מפתח שלא כדאי לפספס אותו. אז אומרת הגמרא בסוטה ממחית, מראה להן שמיר מבחוץ ואין נבקעות מעלן. כלומר, הידי התולעת שמיר היו חותכים את האבנים של בית המקדש. אומר מדרש תהילים, כף בית, עוד כף, מה התולעת הזו אין לה אל הפיה, כך ישראל אין להם אל תפילת הפה. כי העצה לחתוך את לב האבן, נתימות הלב, על ידי תפילה, שמדברים אליו יתברך. הדיבור הפשוט והטהור שיהודי מדבר עם השם, זה בוקע את הכל. אל תסמוך על אף אחד, תדבר עם השם בשיא הפשטות. ולעולם לפתוח בהודעה להשם, הודעה ותחינה ובקשה, ועוד פעם לסיים בהודעה. ואז ישתבח שמועד אמירה, מילה בסלע. וזה מעורר את נקודת הלב. אתם אדם יראה כמה הקדוש ברוך משגיח עליו בין חמלתו. איך הקדוש ברוך מהפך את כל המציאות. איך הוא משנה סדרי בראשית להקל על האדם. פתאום הפרנסה מתברכת. אישה נהיה צמחה, חיים שמחים, ילדים מבורכים. ברכה במעשה אדם, השתבח שמולד. מגיע 3-4 בבוקר לבד, אדם מקיא את השמיכה, מוצא את עצמו רקון, ספרי הקודש השתבח שמו, ברכות השחת, תיקון חצות, דף 2 של גמרא, דף 2 של ירושלמי, קצת בבלי, שולחן ערוך על הסדר, קצת זוהר על הסדר, קצת רבי נחמן, קצת אדמו"ר הזקן, קצת יושב דברי אמת, קצת רבי זושה, קצת כתבי הארי לפי הזמן והעת, אדם מוצא את עצמו צולל במים אדירים, השתבח שמו. כי כשמדברים אליו יתברך ומבקשים מתחיינים לבירו וזיכוך המוחים, זה נמשך אחר השכל שהוא רואה יתברך, ואז הוא כבר לא הולך אחרי התאוות המדומות, הולך אחרי השכל שהוא אור אלוקי. ולכן אשרי אדם שמשתמש בכוח של השכל והיגיון. איפה אדם יגיד מה הבעיה? אז אני אשתמש בשתיהם, אני גם אחרי התאוות של העולם הזה, גם אחרי השכל. אומר לך רש"י הקדוש בפרשת תולדות, ולאו מלאו מי אמץ, כשזה קם,
זה נופל. אם יאמר לך אדם, רומי, חרבה, תאמין. חזבי שם, ירושלים, תאמין. אבל שתיהם יחד לא. לא נתמה לעצור אל המחורבנה של ירושלים. לכל אדם יש חלק בשכל האלוקי, שזה היגיון הטהור שעליו דיברנו, שהוא הנשמה שבאדם. והנשמה היא חלק אלוק הממעל, אבל זה לעומת זה יש כוח הבעמיות, שזה המדמה שמעלי ומסתיר את אורו יתברך ומגביר את לב האבן, כלומר סותם את ההרגש האלוקי. לכן תמצא ילד או בחור או מצוי בכל הגיל, בפרט ימי הנעורים, שהם מתחילים להתוודע לעצמם ולא כל כך, בדרך לא דרך, סקרנות או לא סקרנות, נופלים ונכשלים באיזה בעיות, מיד תראה שנסתם להם ההרגש הרוחני. כבר אין טעם בסוגיה. כבר אין להם טעם בקדושה. כבר אין להם כל כך טעם באלוקות. למה הוא שורד? בגלל שם טוב, בגלל המעמד שלו, אינטרסים, אבל זה לא מכוח המניע של האלוקות שבקרבו. אבל שאדם יודע לשמוע על הקדושה שלו, וזה כוח של הורים טובים. הורים טובים, יש להם סייעתא דשמיא לנווט את הספינה. בשביל זה צריך להיות מסור לילדים. מסור לא רק במובן של המטבח שתמיד יהיה אוכל, בוודאי שכן. מסור בגישה, בדרך. לפתח קשר של חברות אמת איתם, של ידידות אמת. ילדים זה לא עם של הטלת אימה, זה לא עם של מריבות, זה עם של אהבה, של שמחה, של נתינה, של השפעה בלי גבול. של אוזן קשבת, יכול להיות שיד עובר משבר, עובר קושי, חייב לעזוב הכל, ולעטות אוזן קשבת ללב שלו, להרגיש אותו, ולחפור איתו ביחד בעדינות, עד שיתגלה הנקודה שבלב. ומה שצריך לעשות, צריך לעשות הכל לחלץ אותו. בדור שלנו קרה קריסה, מהבנות באלפי בתים, בגלל שהילדים נהיו מספר 2 או 3. פתאום יום אחד מתעוררים משוקת שבורה, וזה אסור שזה יקרה. הם לפני הפרנסה, הם לפני הכל. כל מה שיוצאים לפרנסה זה בשבילם. כל מה שאדם יוצא למלאכה שלו זה בשבילם. אותו דבר אישה. אישה שבעלה לא זמין. הוא לא צריך להיות זמין ל-24 שעות. יתחג אליו קורא בשעה, אי אפשר לנהל חיים ככה. זה גם לא הגיוני. אבל מספיק שיודעת שמשעה X בערב הוא רק איתה. שעה Y בבוקר הוא רק איתה. זמן שנוח לשתיהם, שמתאים לשתיהם, רוב העולם זה ערב. יותר נורמלי בדרך כלל, יש מסגרת משך היום, אדם לעמל יולד, אומר הכתוב, שידעת יש לה זמן בערב שעה, שעתיים שלו, זמן של איכות עם בעלה, בזמן הזה לא ייכנסו טלפונים, גם ייכנסו, שיחה שלא ננתה. ישבתי עם יהודי אחד לפני כמה ימים, והגענו לנקודה הזאת, סיימנו איזשהו עניין, שאל כמה שאלות, ענינו לו, ואז הוא אמר לי ככה, רב, אני הבנתי שהמפתח של החיים זה האוזן קשבת. אתה יודע, רב, מאז שדיברת ככה בין 3 שנים, אימצתי לנכנס הביתה, משתיק את הטלפון. יש יום, יש 19 שיחות שלא נענו. ותראה איזה פלא. כל היום לא היה שיחה אחת. נכנסתי הביתה, שתקתי את הטלפון, עכשיו מתחילים הטלפונים. יש יום, 3 שיחות שלא נענו. יום אחד היה שביר הצי, 69. אמרתי, טוב, הכל טוב. מחר נחזור אליהם. מי שחשוב לא יגיע. אבל ככה מעמידים בית. זה אדם חכם. אדם לא חכם כל רגע. כל דבר קטן יקפיץ את זה. אישה שלא תקבל את מלוא סיפוקה מבעלה. אז אם למזלה יש לה אמא טובה ונורמלית וחכמה, גם קרובה ללב, אז אם הייתי תפוס את המקום, זה הרבי מאותו. ואם לא, כל עבור רחמי הרחוב יכול לעשות את זה. היא יכולה להיות שופטת בבית משפט, והיא יכולה להיות בעשירון העליון, ובמחילה עובד ניקיון, יקרוץ לעין ומשוך אותה. פתיה. היא לא אשמה. זה לא קשור לרמת ה-IQ.
זה מבנה של נפש. אישה נקראת בלשון החזל כלי. אין אישה קוראתת ברית, מי שעשה כלי. יש לך כלי, תפקידך למלא אותו. אתה צריך לדאוג שהוא יהיה מלא. איך ממלאים? או, זו שאלה חשובה. הריקים והפחוזים חושבים על ידי מעשים. זה מתכונת לפרק בית. ריבוי באותו עניין שבינו לבינה, זה המתכונת הברורה לפרק בית, להחריב בית. יהיה גם את החלק הזה, אחרי שיש לב של הכלה, של הבנה, של העמקה, של שיחות, של קשר, של תמיכה, של אהבת אמת, גם יש מצוות נוספות שהתורה ציוותה עליהן. להבדיל, יש לך עוגה טובה, יכול לבוא לשלב שקצפת. אבל מי שכל היום לא אכל שום דבר, הוא בצום, תביא לי ישר קילו קצפת, אתה הולך להרוג אותו. או במקרה טוב רק להשפז אותו עם איזה ריילת. כי צריך לחמניה טובה. צריך בשר טוב. אחרי לחמניה טובה ובשר טובה, יש מקום לקינוח. אבל לקינוח זה לא עיקר סעודה. אישה מוכנה להקריב אפילו עניין מסוים בשביל לדעת שמקומה הוא במרכז ליבו של בעלה. להבדיל כמו שיש לעיגול מרכז אחד בין שתי מרכזים לעיגול. אבל יש לאנשים הרבה דברים חשובים במרכאות בחיים. הם בטוחים שהכל בסדר. ואז יום אחד מקבלים את המכה של החיים. הרבה אנשים עבדו במקום עבודה והם בטוחים פה יותר מהבית שלי, בטח. זה שאתה מרגיש בבית זה מצוין. אבל אסור לך לשכוח שאתה גם עורך. התחילו לעשות מה בא להם. ואמרו להם, אתה צריך לעשות אחד, שתיים. כן, כן. בפועל לא עשו. ועוד פעם לא עשו, ועוד פעם לא עשו. הם אחד הלכו הביתה. ונפגעו מאוד. כי הם בחרו להיפגע. הפגיעה לא משנה את ההחלטה. אדם צריך להרגיש בבית, ולמסור נפש, וידאוג כמו שהוא דואג לעצמו ולבית שלו, אבל הוא חייב להיות יעיל ונאמן למערכת. אותו דבר גם בבניין הבית, אותו דבר בבניין הקשר עם הורים וילדים. תעשו חשבון, עד 120 שנה תמיד נהיה בריאים ושמחים ושלמים. אדם מתבגר, חס ושלום, מתאשפז פעם, איזה טיפול רפואי. את האמת, מי היחידים שעוצרים את החיים? האישה והילדים. כל העולם יכול להצטער בצערו, מדי פעם שלוח איזו הודעה, לתרוח לבקר 10 דקות, להביא סלסלה של שוקולדים ובומבונרות ועציצים. אבל זה לא מנחם, זה לא מחזק, זה לא משנה מציאות. משהו אחד כן משנה מציאות, זה אישה וילדים. הם עוצרים את החיים, את השגרה, והם רק עם אבא שלהם. הם חיים סביב השעון איתו. מה למדנו היום? שיש לנו מפתח גדול בלב שנקרא מדמה. והמדמה תלוי מאיפה הוא מושפע. המדמה זה חלון. השאלה, מי מאיר על החלון? אם הנפש האלוקית, אדם כל הזמן יבער אל הקודש, הלב שלו יהיה בוער כמו להבת שלהבת, וכל כולו שמח וטוב לב. עין טובה, ביטול, הכנעה, ענווה. מה שיבוא יהיה ברכה, כולו אמונה ותקווה בהשם. אנשים כאלו אף פעם לא מפסידים. גם שהם צריכים להפסיד, בגלל הענווה שבהם, הכנעה שבהם, הם מפסידים בכבוד, שבוע אחרי הקדוש ברוך פתח להם פתח, שלא מעלה על הדעת בכלל. פי 1,000 יותר גבוה. אבל אם הדמיון מושפע מנפש הבהמית, המאפיין שלו זה תאוות רעות. לכן הוא לא נרגע. אין שום היגיון. בנפש האלוקית הכל יונג על פי היגיון. טוב, כמו שאמרנו, כוח המדמה שהוא מזוכח, הוא תחת שליטת החוכמה ובינה. היגיון הטהור. זה תוקף של הנשמה הקדושה. לכן מי שזיכך את הכוח הזה, כמו הנביאים הקדושים, הגיעו עד לנבואה. לכל מדרגות של רוח הקודש וראייה והסתכלות והבטה בעליונים, זה רק דרך הצינור הזה. או חלילה כל העבירות, כל היצרים הרעים, זה המסך, הדמיון. כי הדמיון הזה הורס לאדם את החיים.
זה נקודת המפתח של העבודה של המלאק. מה המלאק רצה לעשות? אשר קרח בדרך. הוא קודם כל נסתום להם את הרגש האלוקי. תימה אותם באותו מקום קדוש ועדין. אומר הזוהר הקדוש, מה נקרא צדיק? מי נקרא צדיק? אולי מי שדע את כל התורה? אמר לו, קרא לו תמיד חכם. צדיק, מי ששומר על האות הקדוש הזה. הייתי רואה שעיקר הניסיון של הדור שלנו זה בדבר הזה. הרי בזה חייב להיות חזק. וזה הסיום של הפרשה שלנו. והיה כאשר ירים משה ידו. כולו תפילה. מה זה התפילה הזאת? עכשיו אמרנו, זה דרך להכניע את לב האבן. לב האבן מאיפה הוא בא? המדמה הפגום. זה משבר את לב האבן, אתה אומר לב בשר. ואז וגבר ישראל, ישראל שמעלה, ישראל אותיות ישר אל, נהיה ישר עם השם, אין טעויות. ואז חוקר בשכלו, משתמש בו, מחדיר בעצמו את אמיתת מציאותו יתברך. אז השכל בפועל, מוציא שכלו באלוקות, מן הכוח אל הפועל, זה בחינת נופת צופים, נופת תיטופנה שפתותייך, שרוצים מתיקוס שכלו מהכוח אל הפועל. בית כזה יהיה בית שמח, בית קדוש, בית טהור, בית מצליח. אנשים כאלה איפה שמים יד, יתברך ומצליח. איפה שמים יד מצליחים? למה? כי הקדוש ברוך הוא פועל בקרבם. אז בואו נסכם. יש לנו בפרשה ג' נושאים מרכזיים. הנושא הראשון, קריעת ים סוף וביזת הים. בביזת הים כתב חסד לאברהם. באברהם אזולאי, לפני 400 שנה עליו השלום, כתב, ציווה השם לשרו של ים, ופלט כל מה שבלע הים, יש לו 7 ימים, 7 ימים בשבוע ושבע ימים, אוקיינוס, אטלנטי, כספי, שחור, תיכון, ואללה, 7 ימים, בדגש, כל מה שבלע הים, 7 ימים, מלומים מבריאת העולם, פלט בים סוף, בקרת ים סוף. לכן ויסר משה את ישראל, אומר את הגמרא שסיען בכוח, תרשו שם עושר שלא נתפס. אחר כך בא הפרשה של המן, שזה מבשר על הפרנסה של האדם. אדם חושב, אם יעבוד 18 שעות, אז יהיה לו הרבה פרנסה. דווקא לא. פלא פלאים, המציאות מוכיחה שלא. יכול להרוויח הרבה, אבל אם אין ברכה לא נשאר. להבדיל, יש לך כלי, תראו. יש לי כוס עם תה. למה לא נשפח? כי הכוס שלמה ועומדת ישר. אבל אם היה אפילו סדק קטן למטה, אז כמה שימזגו לא ישר כלום. ייקח דקה או שעה בסוף, יתרוקן הכל. כי הכלי הוא לא מחזיק ברכה. כדי שהכלי יחזיק ברכה צריך להיות כלי שלם. כלי שלם, כלי שלם יכול להחזיק. גם הפרנסה של האדם. כמה אדם ירוויח, זה לא משנה. כמה ברכה תהיה, זה משנה. אם יש ברכה, זה לא נגמר אף פעם. אם אין ברכה, גם אם קור כדור הארץ וחצי, נשאר בלי כלום בסוף. פעם אמר לי איזה אלוף אחד, שפרש מצהל, יצא לעסקים, והצלחה יראה לו פנים. הוא אמר לי, תראה, זה פלא. ככה אמר לי בלשון שלו. זה 15 שנים בערך. הוא אומר, תראה איזה פלא. ישנתי ב-12 בלילה, שיש לו בחשבון פלוס 6 מיליון שקל. אבל ב-6 בבוקר הוא פתח את העיניים, יש לו מינוס 6 מיליון. כלומר, ב-6 שעות הפסיד, ברמינן, 12 מיליון. הוא אומר, תראה, עבר 10 שנים, ככה הוא אמר לי. אני מנסה להדביק את הקצב ולא מצליח. אמרו לי, יותר מזה. מולי הגיתי רעיונות שהם אלפי אנשים מתפרנסים מהם בעושר וכבוד. בעושר בעין ובאלף. הוא נשאר בחוץ בלי כלום. הוא אומר, אתה יודע, יש פרויקט נקרא ככה. אני הייתי המפתח שלו. ויש פרויקט כזה, ויש ויש ויש. אתה רואה אדם שלכל גלגלים ענקים זזו על ידו. איפה הבעיה שלו? המסתכר, אומרים הראשונים, מסתכר לצרור נקוב. אין תחתית לכוס.
אז מה עושים? צריך לדאוג שתחתית לכוס. זה השיעור של היום. פרשת המן אומרת לנו, אתה תעשה כלי לפרנסה. אתה שכיר, תהיה נאמן לבעל הבית. נאמן בשעות. לא רק תגיע בזמן, תלך בזמן. בזמן שאתה בעבודה, אין שום דבר, שום עיסוק פרטי. 60 דקות בשעה, אתה לטובת המערכת, לטובת בעל הבית. אתה עצמאי, אתה ברשות של עצמך, אוקיי. ויש לך הלכות שאתה צריך לשים לב, למשל ספקים, ושיש לך עובדים, ביומות ייתן שכרו, אתה מתחייב להם בעשירי, תראי יום לפני להעביר להם. אל תגיע לרגע הזה. ניסו להגיע לשלב הזה שצריך, ואין דבר כזה. וכן על זה הדרך. צד שני גם עובדים, הנה, אני על בעל הבית. גם לפה, גם לפה. לכן אשרי אדם, שמהשיעור של היום, מקבל חיזוק גדול, ומתעלה מאוד, ובוחר בדרך, ואחרי שמבינים שכל הפרנסה תלויה באמונה וביטחון בהשם. אבא אומר, בדאגה יש את כל האותיות, חוץ מבית, יש א', ג', ד', די, חסר בית של ביטחון. הפרנסה תלויה בביטחון. יש אמונה בהשם, שלא על הלחם לבדו יחיה אדם. כל מוצא פי השם יחיה אדם. לברכה שהקדוש ברוך הוא ישלח. אז פרנסה מתברכת. לכן יש עת רצון. הלילה, באשמורת, נקרא פרשת המן. וזה מאוד יפה. אנחנו בסידור שלנו, כל רינה החדש וישועה, חדש הבאנו אותו מסודר. אבל עכשיו ראיתי, ממש עכשיו, לא ידעתי, עכשיו ראיתי שעשו הפתעה והביאו את זה להיום, באמת זה הפתעה מבחינתי, אז אם אפשר שעוד רגע נעשה קדיש, ציבור כולי עבור דרכי, נחלק להם ביד. מי שיוכל, אנחנו נעשה תיקון, בלי נדר נקרא התיקון הזה, באשמורת. זה עוד 4:30 נעשה תיקון חצות, ונעשה הסדר הזה, כמו שהייתי עושה עם אבא במתכונת של הלילה, אז בתם שני על פי הוראה שנתן לי, ונעשה את זה עם הציבור. מי שלא, יגיש שמות אצל הרב דניאל בחוץ, ויעביר פדיון. למה פדיון? כי הפדיון זה הכלי לברכה. אדם בא מהדרך, רוצה כוס קפה. אם אין כוס, אפשר להכין קפה? כן, מה הבעיה? תעשה בידיים, מה הבעיה? אפשר? חייב כלי, אותו דבר, גם ברכה שיורדת מהשמיים, צריך כלי. אדם ירשם אצל הרב דניאל, יגיש שמות, בלי נדר, בלי נדר, כמו בתיקון שאוהבים שעושים רק בשואבים. בשמות של הבוקר יום שישי עושים תיקון של בן ישחי, כל יום שישי בשבועות אלו בארבע בבוקר, ותדרשנו המיר לארץ, חל שיעורן 39, אפשר גם בשמחה רבה לעשות את זה, להגיש שמות, וברוך השם עד היום לא פספסתי שום שם שהגיש לי, ושיבוא אחר כך זה כבר משהו אחר, שמות שמגישים לי, לא פספסתי אף אחד בלי נערה, בשמחה רבה נזכיר אותם, באהבה ובכבוד, אז בואו רק נסכם. למדנו גם על עניין של קריאת ים סוף וביזת הים. דרך אגב, יש כמה ספרים שהפליגו בשבחו של מי שאומר שירת הים בכוונה. ומצייר בדמיון שלא כאילו עומד על הים, עד כדי שמרגיש כמעט את המים משפריצים לו על הפנים. אומרים שזה מסוגל שימחלו לו כל עוונותיו, ואם מתעכב הזיווג שלו, שיזכה לזיווג טוב, או אם מתעכב מפירה ורבייה, גם יזכה. כי הרבה עניינים תלויים בזה. וזה רק מורה כמה כוח השתבח שמולעד, ניסים גדולים עושה השם עם עם ישראל בעולם. וכן אשרי אדם שלא מדלג בתפילה. אחר כך עניין של פרשת המן שדיברנו עליה, של האמונה וביטחון, ואז הפרשה של ויבוא עמלק. שמלחמת המלך שהוליד ספקות בליבו של האדם והוליד רפיון. אז מה העבודה שלנו? להט הלב, חום הלב. החום הזה שבלב זה המרכז של האדם. והחום הזה זה הקשר של יהודי עם הבורא. לכן שיהודי מתפלל להשם, משתבח שמו, התפילה הזאת נושאת פירות ופרי פירות. לעניין התיקון הזה של פרשת המן, גם מי שלא מסתדר לו, ייקח ממני הברכון הזה, ישתדל לקרוא אותו באשמורת. אם לא קרה באשמורת, לא נורא, גם בבוקר. הגברים עם התפילין אחרי שגמרו שחרית.
אבל לא יקרה צורך בתפילה בשביל התיקון, זה לא שווה. תפילה שווה פי 1,000 מהתיקון. אבל אחר כך, 5 דקות עם התפילין, גם יועיל. אבל אם יעשה את זה באשמורת, יהיה יותר טוב בעזרת השם יברך. בעזרת השם יזכה. לראות בשמחתכם, שמחת בניכם ובני בניכם. רק שנייה אחת. בבריאות, בשמחה ובנחת, אמן כן יהיה רצון. אני הופתעתי ושמחתי ממה שראיתי. אני רגיל לבוא בסביבות 10 לכמה דקות להכין את המוח שלי. אבל באמת השם, שמחתי עם ההתארגנות של החברים. כה ייתן וכה יוסיף, ייתן לכם אריכות ימים, שנים טובות ונעימות, בשמחת חיים, ברכה מרובה, מציאותכם וחוד שחסד, וישפיע עליכם שפע טובה וברכה, בכל העניינים אמן כי נרצון. על מנת שלא יתורך ציבור כי הרבה אנשים שכיר היום, ופועלים והגיר ידי יומה, אז אנחנו לא נעשה עיכוב, עד שיודלה, ישמח אותנו איזה ניגון, וגם אולי הציבור יעבור עם ירצה השם תכף, להגישו משהו, לא יודע מה עשו. אז רק בקשה אחת, שהציבור יעבור מבלי להתעכב, כדי שלא תוח ציבור. מי שיש לו שאלות, יחכה לסוף. אני יכול בזמן שלי לך תחילה, אבל בזמן של כלל ישראל אני לא יכול לקחת. גם כל אחד ידאג שהשם שלו הופיע אצל הרב דניאל בחוץ, ובעזרת השם נזכה, תוך שמחה ונחת, להזכיר את כולם לברכה, ובזכות זה ישפיע הקדוש ברוך עלינו ועליכם, שפע טובה וברכה, אמן כן יהיה רצון. ברוך בתנאי לעולם. קהל קדוש ונכבד, למי חברי הכפיים שלכם, בואו נאחל שוב מזל טוב למורנו ורבנו, רגל יום ההולדת, מברכים אותו, עד 120, תזכה להגדיל לעולדיה, תזכה אריכות ימים ושנים.
אין חי
אמר לכם
רחם נעלינו ותן מליבנו בינה להביא להסכים לשמור Bye.